Hello and welcome! My name is Teacher Ami and I teach English to all ages and levels. שלום לכולם, היום אציג בפניכם את הכלי הדיגיטלי Classroom Screen. ה-Classroom Screen הוא לוח ארגון כיתתי, אינטואיטיבי, ידידותי וחווייתי. מדובר בכלי דיגיטלי, חינמי, התומך בלמעלה מ-65 שפות אשר מתאים ליסודי, חטיבה, תיכון, מכללות ואוניברסיטאות. ישנה אפשרות להירשם לגרסת הפרו ולשלם סכום של $29.90 כדי ליהנות מכל הפונקציות, למרות שלפי דעתי אין צורך בכך. היום ברוב בתי הספר יש בכיתות לוח ומקרן שבו ניתן להקרין לכיתה את ה-Classroom Screen ולעבוד עם היישומונים בצורה אינטראקטיבית ומעניינת עבור המורה והתלמידים. איך מגיעים ל-Classroom Screen? נכנסים לגוגל ופשוט כותבים Classroom Screen. כפי שציינתי, אין צורך בהרשמה. ניתן גם להיכנס דרך הסמארטפון. אז מה אנו יכולים לעשות עם ה-Classroom Screen והיישומונים שלו? נכון להיום, יולי 2021, ל-Classroom Screen יש 14 יישומונים שבהם אנו יכולים להשתמש ולהציגם בלוח. רקע. אפשר להתאים אישית את הרקע שאנו רוצים מתוך אוסף תמונות ואנימציות שמוצעות, בחירה בצבע אחיד או בתמונה רנדומלית. יש אפשרות להעלות תמונה מהמחשב האישי או צילום תמונה עכשווית מהמצלמה של המחשב ולהעלות אותה כרקע למסך. שם אקראי. אפשר להזין שמות תלמידים בלוח ולבחור שם באופן רנדומלי. קוביות. הטלת קובייה אחת או יותר. רמת קול. ניתן לעקוב אחר רמות הרעש בכיתה באמצעות המיקרופון שבמכשיר ובכך למדוד את רמת הקול בכיתה. אם התלמידים מרעישים יותר מדי, הפעמון נצלצל. בצורה זו, התלמידים יודעים שעליהם להיות שקטים יותר. כלי תקשורת. יש אפשרות להטמיע בלוח סרטון או שיר מהיוטיוב, וכן גם תמונות בסרטונים מהמחשב האישי. ברקוד או קוד QR אפשר להדביק קישור חיצוני, וקוד ה-QR ייווצר באופן אוטומטי. תלמידים עם סמארטפונים יוכלו לצלם את הברקוד ישירות מהכיסא שלהם. פשוט לסרוק את הקוד אשר יוביל אותם לאתר, לסרטון הרלוונטי. צייר. ממש כמו הצייר המסורתי שיש בווינדוס עם ליטושים קטנים. כמובן שאפשר לצייר, לסרטט ולכתוב כל דבר עם אפשרות למחוק ולשנות את גודל המצביע. ניתן גם לבחור מתוך מגוון תבניות של רקעים, כגון מחברת כתיבה, מחברת מתמטיקה, נייר תווים, כוורת, צבע רקע אחיד, או תמונת רקע אישית מהמחשב או הסמארטפון. טקסט, ממש כמו מיני וורד, כלי נחמד לכתיבת הוראות, תזכורות, יעדי למידה בכיתה וכיוצא בזה. סמלי עבודה, ישנם 4 סמלי עבודה שבהם נשתמש כדי ליידע את התלמידים באיזה אופן נרצה שיבצעו את משימתם. 4 האפשרויות הן שקט, לחישה, שאל חבר ועבודה קבוצתית. רמזור, ממש כמו בכביש, לרמזור הזה יש אור אדום, כתום וירוק. הוא משמש לדוגמה כתזכורת חזותית לציון התקדמות משימה בכיתה, ניקוי וארגון הכיתה, אריזת חפצים וכו'. טיימר, באמצעות הטיימר נוכל להודיע לתלמידים כמה זמן נותר לעבוד על המשימה, או סיום זמן הבחינה. סוג של אינדיקציה ותזכורת חזותית. שעון עצר. באמצעות שעון העצר נוכל לשלבו בפעילויות שונות בכיתה. לדוגמה, חידונים, שאלונים, משחק למידה תחרותי בקבוצות וכו'. שעון. מציג את השעה כשעון של 12 או 24 שעות,
אנלוגי, דיגיטלי או שניהם בו זמנית. לוח שנה. הצגת לוח שנה עם התאריך של היום. ניתן להקטין ולהראות רק את התאריך בלבד, להגדיל ולהציג את התאריך, וגם את לוח השנה בו זמנית. יצירת קבוצה. אם המורה מעוניין לפצל את הכיתה לקבוצות, אפשר לעשות זאת דרך יוצר הקבוצה, שבעצם מחלק את התלמידים בצורה רנדומלית לחלוטין. ניתן לבחור את מספר הקבוצות, או גם לבחור את מספר התלמידים בכל קבוצה. ניתן ללחוץ שוב על צור קבוצה, והוא יבחר התלמידים באופן רנדומלי.